זו אחי. מיום שאני זוכרת את עצמי, אומרת לי, אתי חולמת, אתי חולמת. מי יחלום במקומה? סבתא שלו, סבתא שלו. מה זה שלי עלה? רוחתי עליו. מה היא אמרה? היא אמרה שאם הוא עושה לך בעיות, תבואי עוד פעם. אני עושה קוסקוס. מסקיות? מה, אני פריירת כמו אמא? כל מה שאת צריכה לעשות זה לסגור את המסעדה שלך ולהחליף את אמא שלך. אם היא סוגרת את המסעדה, אתה יודע איזה חולמת היא. מה באת פתאום, פני? 16 שנים התאפקת. אבל 16 שנים לא היה לי כזה ביבי. מה עשית לה? השתנתה לגמרי. ותחזור לחלום, תתחיל עוד פעם עם הטירוף הזה.